זרקו אותו, שליחו אותו. חברו העתודאי של קצין המודיעין שהוא אשם בעבירות ביטחוניות ומת בכלא הצבאי, החליט היום לשבור שתיקה. היה לו מאוד מאוד אכפת מאנשים סביבו. יכול להיות שהוא היה נראה לעתים קר או מנוכר, אבל ברגע שנכנסת לו ללב, נכנסת אליו 100%. הוא מאוד מאוד התחבר לאנשים חריפים, אינטליגנציים, כי הוא בעצמו היה כזה. הדמות מאוד מאוד נערצת, קיבל המון פרסים. סיטואציה אישית פה מאוד מאוד כואבת לי. הקצין שהשתחרר לאחרונה מצה"ל סיפר על שגרת העבודה השוחקת וההישגית ביחידה הטכנולוגית באמן, שלדבריו גרמה לתחרות בין המשרתים להגיע למצבי קיצון. העבודה עצמה היא מתישה, שגרה שוחקת. אתה מתחיל את היום עבודה בשעה לא ידועה ומסיים אותו בשעה לא ידועה. אתה כל הזמן מול מחשב, זה סיזיפי, זה מתיש. הצבא הוא גם מקום שלפעמים מעודד תחרות, לפעמים זה גם מגיע למקומות שהם פחות בריאים, ולפעמים זה מוצא ממך צדדים שמאוד מאוד קשה לא להיות תחרותי. וברגע שיש כישלון, אתה מקבל את הפטיש ואתה מקבל אותו בצורה הכי כואבת. במסגרת בדיקת הפרשה הקימו בצה"ל ועדה לבחינת תהליכי הגיוס והאיתור לאמן, נראה כי במקרה הנוכחי המערך לבחינת אישיותו של הקצין נכשל. בן אדם עובר כל כך הרבה מיונים, וכל כך הרבה רעיונות, ומשוחח עם כל כך הרבה אנשים, ולכולם הוא נראה לגיטימי והוא נראה מספיק בסדר בשביל לשרת בכאלה יחידות, ובסופו של יום אומרים הוא לא היה 100%. לפני גיוסו לצבא, הקצין התלבט אם לשרת בתפקיד טכנולוגי, ועל כך התייעץ עם חבריו. הוא היה לו הישגים משמעותיים עוד לפני הצבא, למד תואר אקדמי, דברים שאנשים מן המניין לא הגיעו אליהם. בן אדם עם כאלה הישגים. היה יכול בכיף לסיים את השירות הצבאי המינימלי, ולפרוח בחוץ, אבל לא, הוא הלך בדרך הקשה. רצה לעשות את השירות קבע. כשהוא הלך להיות אקדמיזטור, אתה בעצם חותם ומתחייב שבהנחה וישפצו אותך בתפקיד, אתה תמשיך לשירות קבע. בן אדם שלא היה רוצה ולא היה מאמין ולא היה חשוב לו השליחות, לא היה מגיע למקומות האלה. חבריו מהצבא של הקצין, כמו גם בני משפחתו, דורשים שמערכת הביטחון תכיר בו חלל צה"ל לאחר מותו. העובדה שנקבר בבור באדמה, בקבר האזרחי, זו עובדה שמאוד מאוד מטרידה אותי. אני לא יודע איזה סוג מפקדים היה, אבל מאוד מאוד כואב לי שלא היה ליווי עד הקצה. מבחינתנו, הילד שלנו נרצח גם אם לא באופן ישיר. הילד שמצא את עצמו נדרס ללא רחמים על ידי מערכת צבאית. אם כצבא אנחנו לא יודעים לגבות האנשים שלנו, אז אנחנו נמצאים בבעיה מאוד מאוד רצינית. כי בלי אנשים ובלי אנשים נוספים כמותו, אנחנו לא נצליח להחזיק. הם לב, ליבת, העשייה והתעשייה הביטחונית של מדינת ישראל. רבים מהפרטים על הפרשה הביטחונית עדיין אסורים בפרסום. כעת גם חבריו מהשירות הצבאי של הקצין דורשים תשובות ממערכת הביטחון.